קודם כל, שמח לראות כל כך הרבה אנשים בערב כזה, זה זכות. תודה רבה שהזמנתם אותי. וניכנס ישר לעניינים, כי יש לי 10 דקות בסופו של דבר. ואני מניח שכולכם פה שמעתם מה קורה באיראן בימים האחרונים. ואם לא שמעתם, אז באיראן יש הפגנות מאוד גדולות עכשיו, בכל מיני מוקדים במדינה הזאת, שבאופן מעניין ושונה מההפגנות שהיו שם ב-2009, זה לא הפגנות שסוחבות איתם איזשהו מטען פוליטי ותרבותי, אלא דווקא מטען כלכלי וחברתי. וזה דבר שהוא מעניין, כי איראן בהיסטוריה שלה היא מדינה שמחאה וציסה ומתח גם חברתי וגם תרבותי תמיד היו חלק ממנה, בין אם עכשיו, בין אם ב-2009, בין אם ב-79 לפני המהפכה שהעלתה את שלטון האייטולות, וגם בזמן שהיא הייתה אימפריה הססנית, ככה שמחאות זה משהו שהוא חלק מהתרבות של הארץ הזאת ושל האנשים האלה. ובאותה מידה בעצם, גם כדורגל, במאה האחרונה לפחות, הוא חלק בלתי נפרד מאיראן. כדורגל זה ספורט שבאמת מיליונים במדינה הזאת חולים עליו, כל שנה יש סקר מי הקבוצה הכי אהודה במדינה, שמים שם את כל הקבוצות הגדולות של הליגה, ויש איזה סקשן לכתוב אחר, וכותבים שם טים מלי. טים מלי זה נבחרת איראן, ובאמת נשים, ילדים, קשישים, אזרחים, כולם חולים על הנבחרת הזאת ברמה מטורפת, כי היא מסמלת בשבילם הרבה יותר מאת הנבחרת של המדינה. מסמלת להם את העם הפרסי, את המהות שלו, את האהבה למקום, את האהבה לתרבות, את האהבה לשפה. וזה דבר מאוד מעניין, כי זה מביא איתו המון המון דברים שהם ממש בחיי יום יום של אנשים. ככה למשל לפני כל משחק של נבחרת באצטדיון האזדי, אזדי בפרסי, תקווה, יש הפגנות. עוד פעם אנחנו רואים מחאות, הפגנות של נשים וגברים על הזכות של נשים לנכוח באצטדיונים. באיראן לנשים אסור להיכנס למשחקי כדורגל. וזה נושא שבחצי שנה האחרונה חטף באמת בוסט, כשקפטן הנבחרת מסעוד שוג'אי ממש ניגש לרוחני, יש לו פגישה. כל חודש לקפטן נבחרת איראן יש פגישה עם הנשיא, מדבר איתו על כל העניינים החשובים והלא חשובים. והוא אמר לו, אנחנו רוצים לראות את הנשים נכנסות לאצטדיונים. אם עכשיו אנחנו ממלאים את האזדי ב-100,000 אוהדים במוקדמות המונדיאל, אנחנו רוצים להרחיב את האצטדיון ל-200,000 איש ולהכניס גם את הנשים. אז באמת, כל העניין הזה של נשים והפגנות באצטדיונים זה גם משהו שהולך מאוד מאוד חזק, ובאיראן יש תופעה רחבה מאוד של נשים שמתחפשות לגברים כדי להיכנס לאצטדיוני כדורגל, והיא גם מנהלות כל מיני חשבונות אינסטגרם פיקטיביים כאלה ומתעדות את זה. זה סיפורים מאוד מאוד חזקים שם, אפילו עשו על זה סרט, אופסייד קוראים לו, תראו אותו ביוטיוב, סרט נהדר. אופסייד? אופסייד, על נשים שמנסות להתפלח למשחק של איראן במוקדמות המונדיאל, ומה קורה להם אחרי זה. זה קצת קומי, קצת עצוב, מאוד מעניין. הבמאי אגב נעצר ל6 שנים, כאילו נכלל ל6 שנים, ונאסר עליו לפרסם תמונה, טקסט או וידאו ל-20 שנה באיראן. וזה מובמנט מאוד מאוד גדול גם מחוץ לאיראן. יש המון איראנים שחיים בגולה, בדיאספורה מה שנקרא, והמובמנט הזה של Let Women in the Stadium, זה אם רואים, אם יצא לכם לראות משחקים של איראן במסגרות בינלאומיות, אז תמיד יצלמו ישר את האוהדות הבחורות של נבחרת איראן, ותמיד הם יחזיקו איזה שלט שנוגע בסיפור הזה, זה מאוד מאוד מעניין. אבל אם אני לוקח עכשיו, אני רוצה להכניס אתכם טיפה לתוך הכדורגל המקומי באיראן ולהבין את הזהות וגם לחבר את זה לאופי המחאתי הייתי קורא לזה מהפכני של המדינה הזאת, למרות שאנחנו עדיין לא יודעים אם המחאה הנוכחית תביא שם באמת למהפכה, זה מאוד מאוד מוקדם, זה עדיין לא מאוד ברור, בטח לא לנו שאנחנו מקבלים הכל מגורם שני או שלישי. אז צריך לנסוע לטהרן לדרבי, אסטגלל פרספוליס, שתי קבוצות ענק עם מיליוני אוהדים שמסמלות המון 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 דברים בחברה האיראנית. ונתחיל עם אסטגלל. אסטגלל התחילה כמה ב-1947 כמועדון רוכבי אופניים בטהרן. הם רצו להשתלב בעוד כל מיני ענפי ספורט, הקימו קבוצת כדורגל, תפס פופולריות, ומי שהכי נגנב על זה היה השאה, בעצם המלך, השליט המלוכני של איראן לפני המהפכה. והוא אמר, אני פורס את חסותי על הקבוצה הזאת, הוא אהב מאוד את האימפקט שלה על האנשים, ושינה לה את השם, והוא קרא לה טאג', טאג' בפרסית, גם בערבית אגב, זה כתר. והקבוצה הזאת הפכה להיות הקבוצה של האליטה,
של האנשים שמנהלים את המדינה, והיא הפכה להיות קבוצה מאוד גדולה, היא גם שיחקה נגד הפועל תל אביב בליגת האלופות של אסיה בתחילת שנות ה-70, וטאג' באמת כאילו הלכה ותפסה תאוצה עד שהגיעה לתקופה של המהפכה, סוף שנות ה-70, ומשמרות המהפכה בעצם ניסו למחוא כל זכר למשטר הישן של השעה, המשטר המלוכני, החילוני, וכמובן שעל מה הם הלכו אם לא על קבוצת הכדורגל הכי פופולרית במדינה אז, טאג', והם שינו את השם לאסטגלל. אסטגלל בפרסית זה עצמאות, כמו בערבית, אסטגלל. וככה הקבוצה הזאת הפכה להיות מהקבוצה של האליטה הישנה לקבוצה של האליטה החדשה. והמשיכה וצברה תארים וקהל, והיום זה מועדון ענק עם אוהדים בכל אסיה, גם במזרח אסיה. כמו שהולנדי יועד את ברצלונה או את ביירן מינכן, ככה גם בחור באוזבקיסטן יהיה אוהד אסטגלל. אפילו שהשנה הם קצת בבעיות כלכליות, סטייל הפועל תל אביב, צריך לשים לב לזה. ובשביל להבין את אסטגלל ובעצם את התגובה שלה למהפכה, ואיך שהם קיבלו על עצמם את השלטון האסלאמיסטי של הרפובליקה האסלאמית שקמה שם, צריך לחצות את הכביש ולהסתכל על פרספוליס. כי פרספוליס זה סיפור אחר לגמרי. קבוצה שקמה ב-63, ובעצם הייתה הבייבי של הקהילה הבוהמיאנית באיראן, צברה המון אוהדים בקצב מאוד מאוד מהיר, גידלה שחקנים שייצגו את נבחרת איראן והכל, וכשהגיע העת של המהפכה אמרו לה, אם אתם רוצים להמשיך לשחק כדורגל אתם חייבים להחליף את השם. ולא הנשיא הסכים, ולא השחקנים הסכימו, לא המאמין, ובטח שלא אוהדים, ומ-79 עד 87 הקבוצה הזאת שמרה על השם שלה פרספוליס, בזמן שבאיראן מוחקים כל זכר למה שהיה מהתרבות החילונית העשירה שאנחנו שומעים עליה, או מההורים, או מהסבא והסבתא והדברים האלה, שכבר לא היה קיים בעצם. ב-87 חזרו באיראן לכונן ליגה לאומית. לפני זה, זה היו תחרויות יותר מקומיות, פרספוליס עשתה הרבה מאוד הישגים בשלב הזה, גם גידלה שחקנים, אלי דאי, למי שמכיר, אני מניח שרוב מי שהגיע לפה הערב, אוי ואבוי לו אם הוא לא יודע מי זה אלי דאי. זה רק אני, אוי ואבוי. סיאן גינס, 145 הופעות בנבחרת איראן וכבש 109 שערים, זה דבר מטורף. אין עוד בן אדם שעזד לבנבחרת לאומית. חוסם חסן במצרים, סיאן ההופעות, אבל לא סיאן הגול פר הופעה. סליחה, נכנון מת, אני מצטער, חבר. בקיצור, אז פרספוליס בעצם הסכימה ב-87 כדי להיות חלק מהליגה הלאומית באיראן, לקחת שם. שם אסלאמי, פירוזי, שזה אומר אומץ בפרסית, והם שיחקו עם זה. זה היה להם על החולצות, כתבו את זה בעיתון, זה היה בטלוויזיה בשלב יותר מאוחר, אבל היחידים שלא הסכימו לקבל את השם הזה היו האוהדים. הם המשיכו לקרוא לקבוצה פרספוליס, שזה שם פאר אקסלנס פרסי, שנותן נוכחות לזהות הפרסית החזקה, החילונית שהייתה באיראן לפני המהפכה. זה המשיך והמשיך והמשיך והמשיך, והקבוצה הזאת ממש הפכה להיות סמל לעמידה איתנה מול מהפכה שאנחנו בכלל לא מסוגלים להבין את המהות שלה, כי זה מהפכה של משטרת מחשבות ממש. אז באמת ב-2012 הנשיא החליט לבטל ולהוריד את השם פירוזי מהשם של פרספוליס, ופרספוליס בעצם סגרה איזשהו מעגל של עמידה מול המהפכה האסלאמית ולשמור על הזהות הפרסית בתוך איראן, וזה גם מועדון עצום עם המון המון אוהדים. בכל מקרה, יש לי עוד קצת פחות מדקה. כל הדברים האלה אתם יכולים לקרוא בבאבא גול, אתם מוזמנים להרצאות שלי. גם בכדורגל שפל אתם יכולים לקרוא מדי פעם על דברים כאלה שהם נכונים לשתף אותי, המניאקים האלה. וזהו, כיף גדול. תודה.